אבא בונה את הסירה. אבא, אני סטסיה. מי רוצה לבוא לסירה? יואב רוצה לבוא לסירה? הנה, יואב יבוא לסירה ויחזיק חזק, אנחנו נוסעים לאי המיוחד. תחזיק חזק בשתי ידיים, בשתי ידיים. חזק, יופי. חזק חזק, יש לנו גלים, וקדימה. גלים, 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 גלים. היי, גלים גדולים, כן, כן, כן. לא, הגענו לחוף. לא, הגענו לאי המיוחד. מה אתה רואה? הנה פינגווינים. איך עושה הפינגווין? כן. הנה כלב ים, אתה רואה כלב ים? כלב ים? והנה מלא עופות. טוב, זהו, מספיק. עכשיו חוזרים לחוף, קדימה. תחזיק חזק. הגענו! לחוף, אבא. הנה, הגעת לחוף. זהו, מספיק. זה נסיע כל כך רבידה. אתה רוצה עוד פעם לנסוע בסירה? טוב. אבא! אז תלך לחוף ואבא יקרא לך לסירה. אבא יבנה את הסירה ויקרא לך לסירה. הנה אבא יבנה את הסירה. נכון? אבא, הוא בונה. הנה יואב יבוא לסירה עכשיו. בוא לסירה. בבקשה לעלות, להחזיק חזק. תעלי גבוה גבוה. להחזיק חזק. יופי, יופי, כל הכבוד. קדימה חברים, אנחנו שותים. תעשה כמו סירה, תעשה נו. תעשה תגע. היי, אמא! איתו אדימה! מלא גלים, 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 גלים. הגענו לחוף. מה זה ניכן לחוף? הוא בונה את הסירה, אבא. תצרדו את הסירה. אבא קצת מזיע, מאמי. אבא 32 מעלות חמוד. שם היה קריר, פה חם. טוב, אבא בונה את הסירה, לחכות בחוף. מי רוצה לשוט בסירה שיגיד אני? תגיד אני. מי רוצה לשוט בסירה שיגיד אני? יואב, תגיד אני. אני! הנה, יופי, אז דעות תעלה על הסירה. יופי, קדימה, קדימה. ואנחנו הולכים לשוט לאי הגדול. קדימה, קדימה, לאי המיוחד. כן, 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 לסירה, אני מחזיק אותך. הופה, מלא גלים, מלא גלים, מלא גלים. וואו. אמן! הסירה מתפרקת. לא אהבת שהסירה התפרקה? צריך לבנות את הסירה מההתחלה. רגע, תראה, הסירה התפרקה, אבא יבנה מההתחלה. לא, אתה צריך לרדת מהסירה, אז אבא יבנה מההתחלה את הסירה. הסירה